אנחנו נעבור עכשיו לגדעון ישראל, פרשן לענייני ארצות הברית, עם תמונת המעצר ההיסטורית של טראמפ שהסגיר את עצמו בג'ורג'יה. שלום גדעון. אוקיי, טוב, דנה. נראה שהסיפורים של טראמפ רק הולכים וגדלים מהתמונות האלה להיבחר, לא? או שאני טועה? צריך להיות את התמונה הכללית במה שקורה לטראמפ. תן לנו ככה, תעשה לנו קצת סדר וסקירה לאנשים שפחות מעורים בעניינים. כן, אחרי שנתיים או שנתיים וחצי שהוא כבר לא נמצא בנשיאות, אז ממש בעיצומו של קמפיין לבחירות 2024, פתאום נוחתים על טראמפ ארבע תיקים שונים. יש תיק בניו יורק שקשור להוצאות של כספי הקמפיין, יש תיק בפלורידה, תיק פדרלי שקשור למסמכים מסווגים, יש תיק בוושינגטון די-סי שקשור לאירועים בשישי בינואר, ועכשיו יש תיק... למעשה הוא מואשם ב-13 עבירות שכוללות סחיטה באיומים והתערבות במחירות. כן, אבל עזוב, אז רגע, עזוב, עזוב את השמות הבומבסטיים של ה... אתה אומר תכלס. השמות. עכשיו, בג'ורג'יה התיק החדש, הוא שבעצם טראמפ ניסה להתערב בתוצאות של הבחירות, ובעצם מה שהפרקליטות חייבת להוכיח, זה שכאילו טראמפ ידע שהוא הפסיד, אבל בכל אופן הוא פעל כדי להתערב בבחירות. עכשיו, 104 תיקים האלה, יש בערך 100 האשמות, והוא עומד, אם מרשים אותו בהאשמות האלה, הוא עומד בפני איזשהו 600-700 שנה בכלא. עכשיו, מי שחושב על זה אומר, רגע, שנתיים אחרי שהוא סיים את הנשיאות, בעיצומו של קמפיין, פתאום הארבע תיקים נופלים עליו, וכל פרקליט, כל כאילו תובע, מנסה שהמשפט יהיה כמה שיותר מהר, באמצע הקמפיין, לא רוצים לדחות את זה, רוצים לשים את טראמפ ממש מאחורי הכלא עד מותו. האדם הסביר אומר, רגע, מה הולך כאן? עכשיו, שימי לב שבתיק הראשון, טראמפ היה צריך להגיע לבית כלא וזה, ועשו את כל הפרוצדורות, אבל לא... לא צילמו אותו. רק בתיק הרביעי צילמו אותו כביכול מה שנקרא באנגלית מגשט, וזה לא סתם שבתיק הראשון לא צילמו אותו, ועכשיו אחרי שהציבור כבר ידרגל לכך שטראמפ מגיע לבית משפט, מביאים אותו לפני שופט, עכשיו שציבור כבר ידרגל לזה, זה כבר לא משהו כזה בומבסטי ששמים נשיא לשעבר מול מצלמה, כאילו הוא אחרון הפושעים. כן. אגב, סתם נקודה מעניינת. הערבות, השופט שם ערבות של טראמפ ב-$200,000. כן. עכשיו, היה מישהו שמואשם ברצח באותו מחוז בג'ורג'יה, ששמו את הערבות שלו ב-$50,000. אז את רואה את הדברים, והאדם הסביר רואה ואומר, מה הולך כאן? נראה משהו לא תקין. כן, חד משמעית, אבל עדיין הוא נותר המועמד המוביל לרפובליקנים. חד משמעי, כי הרבה בוחרים רפובליקנים חושבים שהוא היה נשיא טוב מאוד, הוא קיים הרבה מההבטחות שלו, והם רצו לראות אותו גם ב-2020. אל תשכחי שב-2020 הוא קיבל 10 מיליון יותר קולות ממה שהוא קיבל ב-2016. ואני, סתם אם אני יכול לציין הנקודה ברעיון שלו לטאקר קרלסון, באותו זמן של האימות, הדבט הראשון של הרפובליקנים, הייתה איזושהי נקודה שמראה איך כאילו לכאורה מיליארדר עושה קשר כל כך חזק עם הבוחר הפשוט. הוא דיבר באחד מהשאלות על הבעיה של החוזק של הזרם של המים במקלחות, בברזים, ואפילו הכמות המים שאפשר להשתמש במכונת כביסה, אדם, ובגלל רגולציה של הממשל. אדם כזה שכביכול מיליארדר יורד לכאלה פרטים ומראה
כמה הוא כאילו מעורב באתגרים שעומד בפני האדם הפשוט. אני חושב שזה סתם דוגמה, ממש. דוגמה מייצגת לאיך הוא, איך הוא יוצר, מעבר לקריזמה שלו, איך הוא יוצר את הקשר עם האדם הפשוט, למרות היותר כביכול מיליארדר. חד משמעית, גדעון ישראל, פרשן לענייני ארצות הברית, תודה רבה לך על הדברים האלה, בוקר טוב.